דברים מעניינים שהרב קניבסקי אמר לפני כמה ימים בבני ברק, ואמר, אנו ברגעים האחרונים לפני ביאת המשיח, לצאת עם רמקול, להכריז בכל הארץ, מי שעשה תשובה, ינצל. וזה מתועד גם בהקלטה, קצת עלה לרשת בכל זאת. כן, זה דברים שאמר הרב קניבסקי, ואגב, רב חיים חזקיה מישקובסקי, הוא אמר את המסר הזה, אנחנו באחת השעות הקריטיות לעם היהודי, מרן גם רב חיים. בכל זאת אפשר לקרוא באתר, כי לשם המלוכה, עוד דברים מעניינים על הדברים האלה. בכל זאת, מה שטבלה שמצאנו מעניינת ביותר וגם משמעותית היא, פעם אחת בתורה מופיע גאולה בעיצה. ממש פעם אחת בתורה, גאולה בעיצה, ולא יומן, מופיע פה דילוק קטן של A-T-N-A. מעניין שבדילוג יותר גדול, שזה שנה שמיטה ביותר גדול, מופיע T-N-V. בכל זאת, מה שמעניין ביותר, שממש מופיע פה משיח פעמיים, משיח, משיח, ומשיח בן יוסף, משיח בן דוד, ומלחמה, כן, זה מה שמה המקובל, ססון צ'אבי, וגם סכנה של מלחמה, אולי כשרב חיים קניבסקי אמר ינצל, כנראה שיש פה מצב קשה שיכול להתפתח חס ושלום. אם כן, טבלה חשובה, דברים חשובים, כדאי לקחת אותם בתשומת לב.